שלום חברים, זה אני ורדינון. חג פורים מתקרב, איזה כיף, חג התחפושות. חג פורים, חג פורים, חג גדול הילדים. אבל אני לא יודע למה להתחפש. חג פורים ממש קרוב, אני לא יודע למה להתחפש. לא יודע למה אני אתחפש. פה כל כך הרבה דברים. אולי... לא נתחפש למלך. וואפה, נשים לי גלימה מיוחדת. וואפה, ואני אהיה המלך של כל הממלכה, ואני אחליט על כולם. מה פתאום על כולם? תיזהר שלא תטפס גבוה ותיפול מהסולם. חבובי, זה לא באמת, זה רק בכאילו, חג פורים. מלך מיוחד... לא, לא בא לי מלך. לא בא לי מלך. מה כדאי לי להתחפש? גם אני לא יודע למה להתחפש. אולי לשודד ים? אולי לאופנוע ים? למה אני אתחפש? אני יודע. אני אתחפש לאביר. אני אתחפש לאביר עם שריון, אביר מאוד מאוד מיוחד. טוב חבובי, מה אתה אומר? או שתתחפש לאביר, או שתתחפש לנסיכה. לא צריך נסיכה, חבובי, אני אביר, וחוץ מזה, שקד כבר החליטה להיות נסיכה. נסיכה! אני לא! נסיכה עם כתר ושרביט ושמלה גדולה. חבובי, מספיק עם השטויות שלך כבר! אני לא נסיכה, אני אביר. טוב, אתה יודע מה? לא צריך גם אביר. יואב כבר בעצם החליט שהוא מתחפש לאביר. אני אתחפש. יש לי רעיון. אולי... חבובי, יש לך רעיון? כן, אתה יכול להתחפש לצנון. ממש ורדי צנון. אולי אני אהיה סופרמן. אתה לא דומה לסופרמן. אתה דומה לסופרמרקט. די חבובי, מספיק כבר עם השטויות שלך, נו! לא יודע, אני כבר הבטן שלי ממש מקרקרת ואני מרגיש שאני ממש רעב. בא לי לאכול משהו. אם אתה רעב, אז אולי תתחפש לנקניקייה בלחמניה. חבובי, מספיק עם השטויות שלך! נו, כן, מה פתאום? כן. נו, חבובי, מספיק עם השטויות שלך כבר! הוא הפך אותי לנקניקייה בלחמניה! נו חבובי, אני לא רציתי להתחפש ללחמניה! נו באמת, נקניקייה בלחמניה? לא רציתי נקניקייה בלחמניה. סך הכל אמרתי לך שאני רעב, נו! אז אולי תתחפש לביצה קשה, או ביצה מבולבלת, או ביצת עין! מה? הוא רוצה להפוך אותי לביצת עין? חבובי, ממש ממש לא. כן! חבובי, די! חבובי, די! זה מצחיק, אוי! זה ממש מצחיק! מה אתה צוחק? נו, אני לא רציתי להיות לא נקניקייה בלחמניה, לא ביצת עין. אז אולי פשוט תהפוך להיות נסיכה. הוא הפך אותי לנסיכה! אני לא רציתי להיות נסיכה, חבובי, מספיק עם השטויות שלך. חבובי, מה דעתך? אולי אני אהיה ליצן. ליצן. אני אתחפש לליצן. אחת, שתיים, שלוש. אתה דומה לגברת בומבמלה. חבובי, מספיק עם השטויות שלך. חג פורים מגיע ואני עדיין לא יודע למה כדאי לי להתחפש. טוב חברים, אז אני הולך לחשוב למה להתחפש. ורדינון, גם אני חייב לחפש תחפושת. ביי! ביי! חברים שלי, רוצים להתלבש כמו ורדינון? תכירו את התחפושת של ורדינון. לחג פורים או סתם ליום של כיף, להתלבש בדיוק כמו ורדינון. אז אם אתם רוצים לקנות את התחפושת, שלחו הודעה למספר שמופיע למטה.